ילד מכין בסלון שיעורים בהיסטוריה, הוא לא שומע צלצול פעמון. בא בשעה שהתונה הולשת לטרויה, אבא נכנס עם קופסת עוגיות ואיתו אמא לאבא סודות על האוזן לוחשת, ילד ילד שומע קטעים בשיחה, לאלכסנדר מוקדום יש את חצי היבשת, אבא אומר שחצי המשכורת הלכה. ובתוך הדפים של הזמן שעבד, אנשים נגמרים ברגע אחד, אימפריות נופלות, נופלות לאט. כל הדברים הסתדרו, כך אבא מרגיע. אמא עכשיו בשיבה בחיוך, חייל האימפריה אל קצה היבשת מגיע. ילד נרדם וחולם על קרבות שהיו ואולי עוד יהיו. אמת. ובתוך הדפים של הזמן שעבד, אנשים נגמרים ברגע אחד, אימפריות נופלות, לאט. בתוך הדפים של הזמן שעבד, אנשים נגמרים ברגע אחד, אימפריות נופלות, נופלות.